אנחנו נתחתן טוניסאים עם מרוקאים, אנחנו נתחתן אשכנזים ספרדים, אנחנו נתחתן, טוב, תימנים זה לא דוגמה טובה, אבל כי הם נקראים כת קרובה ליהדות, מבינה? כולם במכת הרבה בוכים על החיטה שלך, הם עושים מזה פופקורן, בכלל לא כל כך. בקיצור, התחתנתם תימני, תממני, ככה זה כתוב. ויש עוד אחד, אשתו, היא דחפה אותו לתרום ולעשות. עכשיו הוא לא תרם, הוא רק העלה את הרעיון והוא דחף את הרעיון. אז צריכים למצוא מי המממן ומי דחף אותו. אשתו. איך אומרים בפולין? מאחורי כל גבר מצליח עומדת אישה מופתעת, נכון. והיא זאת שדחפה אותו. את מכירה את המרפקים האלה? כשגבר חוזר מהמועדון, איפה איקון? איפה היית? פרח, איפה שתית? פרח, אם הלכת, אם דיברת. ככה היו עושות לי הדודות שלי, כל חתונה, בן 19 הייתי, והם עם המרפקים. היה בקרוב אצלך, היה מתי אתה, היה בבית שלך, היה מזל טוב גם אתה תביא משפחה. אני שמתי לזה סוף. חתנת? לא. נפטרה לנו דודה בת 98, באתי להם בהלוויה, אמרתי, מתי את? מתי תורך? מה העניינים? את עוד חיה? הפסיקו. אבל אישה, כשהיא מנדנדת למצווה, לצדקה, אין נדנוד יותר חשוב מזה. אבל המממן הוא יהודה טורה. מי שמע על יהודה טורה? וואלו, היית עולה למונן את הכסף, היית יורדת עם הקניות באותו יום. אבל שימו לב, צדיק שנתן צדקה ברמה הכי גבוהה של הצדקה. בסתר מימן את כל השכונות האלה. ותראו, אפילו רחוב טורה מסתיר אותו שיח היסמין. בצדקתו עומדת לו לעד. לפני שאנחנו עולים אל המרכבה, ודיו לסוסים אמר, אני רוצה לשיר איתכם את... איפה אני יודע? מי כתב את השיר הזה בכלל? זהו, את האנשים שבונים ומחכים לילה שיגיע אליהו, ואיתו למעשה יקימו את בית המקדש, יבנו את העיר. אז יש לנו בעיר הזאת, נכון, יש לנו בעיר הזאת נגר, סנדלר ומוכרת בארות נפט בקווייט, שעכשיו היא באמצע המחירה. ברחובנו הצר, גם נגר אחד מוזר, הוא יושב בצריפו ולא עושה דבר, שלא בא לקנות ואין איש מבקר, ושנתיים שהוא גם אינו מנגן, והוא חלום אחד נוסע בלבבו לבנות כיסא לאליהו שיבוא על כפיו אותו יביא לאליהו הנביא, והוא יושב ומחכה לו בשנים עולמו שיצא על סודו שומר ומחכה לו מתי כבר יגיע היום. הוא עצר גרסות לרחב מוזר, הוא יושב בצריפו ולא עושה דבר, בדפתר הריקים מכוסים בעבר, ושנתיים נח המרצה גם עשה, והוא חולם לילה והוא תופר בננרים עם כל מהמבשר, על כפיו אותו יביא. הכל מהפקה. הכל מהפקה. בסדר. שלם את הבלונים שלי. צריך? לא, הכל זה אימא. צריך. אימא. אנחנו בגיל שלנו, לקחו אותה, נתנו לנו שתי ספירות. כל הגודל שלה זה קילומטר אחד רבוע, יעני קילומטר אורך, קילומטר רוחב, זה כל הסיפור, וכולם רוצים לבוא ולכבוש אותה. מה מיוחד בה? אלא מיוחד בה כמובן שהיא ירושלים של זהב. כן, העיר העתיקה. העיר העתיקה.
ולפני שהיא נכבשה בששת הימים, נתבקשה נעמי שמר, השכנה שלי, לכתוב שיר לירושלים. היא כותבת ירושלים של זהב, 2 בתים בלבד, ולאחר מכן... מי כתב את מה? הבלונים זה חלק מההפקה. זו התחנת הרוח החדשה. כתוב אייל, אתם לא רואים באותיות אייל? אוויר הרים, צלול כיין, וריח אורנים, ניסה ברוח הארבעים עם כל פעמונים, ובתרדמה תירן באבן, שבויה בחלומה, העיר אשר בדד יושבת ובליבה תומה, ירושלים של זהב ושל נחושת ושלו, אנו לכל שירייך חגיגינו. ירושלים של זהב ושל נחושת ושלו, אנו לכל חגיגינו. וכשעמד אמנון לקדש את מירי מתחת לחופה, הוא נשבע, אם אשכחך ירושלים, נשכח ימיני. והנה, עד היום אנחנו מגיעים לירושלים. תשכח את אחותי. אם לא חברים וחברות, להניח את כל התיקים בצד. אנחנו עושים מעגל גדול משפחתי לכבוד אייל! אני אשמור על התיקים, יאללה. חברים, זוהי חוויה משפחתית שכולנו נוטלים בה חלק. בבקשה. חברים, אני מבקש קדימה, זה שמש, זה לא נעים לנו. לא, אין רגע, לא.
יאללה. אני פה. אני איתך. אוקיי. חברים, מעגל עם ידיים, מעגל גדול, אבל הכיוון הזה שלא תגיעו למדרגה. קדימה. סבתא, את מתעקשת? מסתכלת, תשבי פה. תשאר באמצע. תסגרו שם את המעגל. יאללה. לא, אייל, אתה ליד אבא ואמא. ליד אבא ואמא. איפה מיכלי? מיכלי פה, אראל. אראל, אתה כבר יודעת את הסדר. טוב, חברים יקרים, אחד הדברים הגדולים שאני ראיתי במשפחה הזאת, שפשוט אי אפשר לפספס, ואני לא אתן לעצמי לפספס את הרגע הזה, זה לראות את האהבה הגדולה לאייל, את האהבה הגדולה שיש בין המשפחה הזאת, ולראות שכולם אוהבים אחד את השני, וזה מה שחסר לנו, אהבת חינם, כדי לבנות את בית המקדש השלישי ולבנות את האומה שלנו. לכן, כולנו ביחד הולכים לעשות מעגל גדול של אהבת חינם. בואי נצעד אני ואת אל מקום יותר רגוע, יד ביד לא לבד, ונביט אל הירח, כוכבים יאירו לך את הדרך ואת התקווה.
אחד לא ייקח אותך ממני לעולם, ואת תהי לי לאישה, אותך אשמור מכל משמר, והתקווה שבעיניים היא תיקח אותי, תישא אותי לשם. שתמשיך להיות רגיש ולהקסים את כולם בקסם הטבעי שלך. שתדע תמיד להיות חבר טוב, שתפיק מעצמך את הכי טוב, ובעיקר שתהיה תמיד בריא ומוגן, שחייך יהיו מלאי עניין, ושמטרתך בחיים תהיה תמיד לנגד עיניך כל הזמן. כמובן, לעשות המשחק המושלם בבית. שתמיד תקצור בכל התחומים הצלחות, לא מקבלים פחות מאלוף האלופים. שתהיה בריא ותמיד מלא שמחת חיים, ושילוו אותך כל הזמן רק ברכות. אי אפשר שלא לציין ביום זה את אחותי זיווה, שלא נמצאת איתנו בגופה, אך נשמתה מלווה אותנו בכל צעד, והיא שומרת עלינו ממעל. היא קראה לך בולי, ואני בטוחה שהייתה מאושרת לראות אותך היום מניח תפילין ועולה לתורה. מיום היוולדך מלווים אנו אותך, מגן הילדים והחטיבה, לפני מבחן קשה או סתם טיול, לחוג שחייה, רכיבה על סוסים או על אופניים, ולבאולינג בשבוע פעמיים. עכשיו הגיע הזמן שלך לפרוס כנף ולעוף למרחב. ותזכור שהגבול הוא השמיים. אייל, אל תשכח. אנו תמיד נלווה אותך ונהיה לצדך. גם בנסיעות ומשחקים בחו"ל, אל תשכח נלווה אותך. והיום מאחלים אנו לך בן ואח אהוב, בריאות לפני הכל, אושר, הרבה חיוכים והצלחה בחיים, ושיעיר את דרכך תמיד האלוהים. אוהבים אותך, אבא, אמא, הרב ומיכלי. ולכם אורחים יקרים, תודה שכיבדתם אותנו במעמד זה. מי ייתן ונזכה כולנו להיפגש רק בשמחות. תודה לכולם. לתת לו נשיקה כשעושים. רגע, חיבוק, לחיצת יד, משהו. נשיקה, חיבוק, לחיצת יד. אתה רוצה לפתוח, לראות? תודה רבה ובתיאבון. תודה רבה.
השיר הזה במתנה, שילווה אותי תמיד כמו תפילה, ומלב אל לב תפרח המנגינה, אשר מחלומות יפים עולה. תן את הדמעה שמעיניך ירדה, אשמור אותה כעגל טל בנשמתי, וזריחה של יום חדש אלחש תודה לתקווה הזאת שמלווה אותי. תן לחוש באור שבקצה המנהרה, תן ברכה ליום שבו עמדתי, ואנא שמור לי על הילד מכל רע, כי לילד הזה התפללתי, כי לילד הזה התפללתי. תן את החיבוק שבזווית נתלה, אנצור אותו כעל בבת עיני, והוא יאיר כמו קרן אור באפלה, אקשור אותו על חוט שני. תן לי את היופי שחווינו זה עתה, בלב רחב לקלוט את המראות